שוב, הרבנים הנכבדים, הרב הגאון, הרב גדעון, וכמה השם ישמרו לחייהו, ידידנו הרב הגאון הגדול, רבי מאיר יונה, שליט"א, כבוד נשיא בית הכנסת, מר מנחם, השם ישמרו, שהמקום הזה הפך אותו לבית ועד לחכמים, מקום של תורה. הקדוש ברוך הוא יאריך ימיו בטוב, שותף בנהנים, נמשיך עוד לזכות הרבים, כהנה וכהנה. קהל קדוש, מוריי ורבותיי. אני אומר על זה משהו בהלכה בענייני שבת. לפני כמה שנים הייתי בשבת בבני ברק. אני הולך ברמת אלחנן כדי למסור שיעור, ואני רואה קבוצה של ילדים מתאספים, יש שם איזה בלגן, בני ברק. מה הבלגן? יש אחד נכה צה"ל, קנו לו משרד הביטחון קוף מאומן, לא אומן של ברסלב, מאומן שימנו אותו, היה מאומן, עושה לו ביד ככה, מדליק את החשמל, ככה מכבה את החשמל, ברווזים, מדליק את הגז, את המעברה, מה שצריך. הקוף הזה היה יד הליכתה שלו, הוא לא יכול בן אדם. שבת בצהריים, מישהו הרגיז אותו, ברח. ברח על הגגות של רמת אלחנן. הוא קופץ מהעץ לגג, מהגג לגג השני. הילדים הקטנים בשבילם זה שמחה וזה אסון, גן החיות בחינם. הנכה הזה מסכן יצא לחוץ עם הכיסא גלגלים, הוא צועק, אבל ענני, אבל ענני. הוא לא יכול בלי הקוף הזה. אני עובר שם ומסתכל, מגיע מולי הרב יצחק זילברשטיין, לחתנו של הרב אלישי. אז הוא מיד פונה אליי. הוא הנכה, זה היה ספרדי. יש לכם, אתם בעיה. הנכה הזה הוא ספרדי, ואתם הספרדים פוסקים כמו שולחן ערוך. מרן מחמיר מאוד בעניין של אמירה לגוי. צריך שיהיה שבות לשבות, מקום צורך גדול. אם היה אשכנזי, היה יותר קל. כי אשכנזים מקלים באמירה לגוי, שאפילו באיסור דאורייתא, אם צריך הדבר צורך הרבה, אשכנזים מקלים. זה בעיה. אם היה אשכנזי, היה יותר טוב. אמרתי לו, מה הבעיה? אשכנזי זה מותר? כבודו יגיד לגוי, שיתפוס את הקוף. אז קרא להם, מה, אני גוי שבת? אמרתי לו, כן. ואז הבאנו לו ראיות לכאן ולשם, ודיברנו כמה דקות. אנחנו מדברים, והקוף ממשיך לקפוץ. לא מחכה לנו. בסוף מצאו איזה פתרון, לא משנה. אבל מה שהוא התכוון, אני אסביר את זה כך. יש בית יוסף, בסימן רש ממדלת. הוא מביא בשם הסמד, ספר מצוות גדול. איתה במכילתה, לא יעשה כל מלאכה. לא כתוב יעשה, יעשה, בסרט. לא יהיה לך אפשרות של עשיית מלאכה. לא אתה, לא חברך, ולא יעשה העקום מלאכתך, הגוי, לא יעשה מלאכתך. לא יהיה אפשרות של עשיית מלאכה. אומר הסמד, קצת משמע, שאיסור אמירה לגוי, לפי המכילתה, הוא דאורייתא. זה נכלל בכלל הפסוק שכתוב, לא יעשה בו כל מלאכה, יעשה עשיית מלאכה גם על ידי גוי. התלמוד שלנו מלא, אמירה לגוי שירות, אמירה לגוי שירות. המכילתא משמע לא ככה, חולק התלמוד שלנו המכילתא, את הנעים המכילתא. אחר כך אומר, אולי אפשר להגיד שהמכילתא התכוונה אסמכתא בעלמא. לעולם אמירה לגוי כמו התלמוד שלנו זה לרבנן. נראה לגוי שימות. אסמכת בעלמא, הביא את הפסוק, לא יעשה כל מלאכה. אבל יותר משמע, נסיים, שזה לימוד גמור. יוסף מעתיק את דברי הסמ"ג בשתיקה. מה זאת אומרת? הוא מסיים מדבריו, שיותר משמע שאמירה לגוי זה דאורייתא. ולהרב זילברשטיין, מרן השולחן ערוך לטעמי הזיל. מה שמרן החמיר, לא כמו שהקלו בזה אשכנזים. מה שמרן החמיר באמירה לגוי, כי הוא סובר שאמירה לגוי זה דאורייתא. אנחנו סוברים כמו פשט התלמוד שלנו. אמירה לגוי שיבוט. מה זה שיבוט? קבלת דרבנן. לכן אנחנו מכירים מזה יותר. אמרתי לו לא. גם לפי בית יוסף, אמירה לגוי זה דרבנן. למה הוא העתיק את הקטע של הסמ"ג? בא להגיד לך, אל תבוא לזלזל באיסור אמירה לגוי. למה אחי זה גוי, מוחמד, מי ציווה אותו? שיקליק לי ויכבה את החשמל ועשה מה שהוא רוצה.
נשים, יהיה ביניהם קל, איזו הוא זה. לכן נביא לך דברי הסבא. שהסבא דייק מהמחילתא, שמשמע יותר שזה איסור דאורייתא. הוא לא פוסק ככה. הוא פוסק שאמירה לגוי דרבנן. והראיה בסימן שין זין, סעיף א', ובסימן שין תפ"א, סעיף א', מרן כותב מפורש שאמירה לגוי דרבנן. הוא העתיק ברש מ"ד את דברי המחילתא והסבא כדי להזהיר את האנשים שלא יבואו לזלזל באיסור אמירה לגוי. כן, מה שכותב הרמב״ם. מה הטעם של איסור אמירה לגוי? יש לזה כמה טעמים. רש"י, רבה מציאה, בדף, צדיק עמוד א', רש"י כותב שאיסור אמירה לגוי זה טעם משום יש שליחות לגוי לחומרה. השליחות של אדם כמודו. בגמרא בקידושין, בדף מ"א, מה הוא אומרת? כן תרימו גם אתם. מה אתם בני ברית? עם שלוחכם בני ברית. אין שליח. אדם ישלח גוי שיתן גט לאשתו, או קידושין לאשתו. אין שליח על ידי גוי. או יפריש תרומה. מה אתם בני ברית? אף שלוחכם בני ברית. אין שליחות לגוי. אבל לחומרה יש שליחות. כשאני אומר לגוי תעשה בשבת, תדליק את החשמל, תעשה מלאכה בשבילי, מה שעושה הגוי זה מתייחס אליי. זה הפירוש. יש שליחות לגוי לחומרה. זה טעם אחד, וטעם אחד של רש"י. יש טעם שני של רש"י, בעבודה זרה, בדף ט"ו. רש"י כותב שמה, שהאיסור של אמירה לגוי מצד, למצוא חפצך ודבר דבר. שלא יהיה דיבור שלך בחול כמו דיבור בשבת. זאת אומרת, תדליק חשמל, תדליק את הגז, אתה מאוורר, ודיבור חול בשבת, לכן זה אסור. דווקא מינה בשני הטעמים. מה הדין כשאני אומר מערב שבת לגוי? תבוא מחר בשעה שתיים, תדליק את המזגן. או תעשה לי כוס תה, תדליק את הגז. לפי הטעם, שימצאו חמצך בדבר דבר, רק בשבת זה אסור. מערב שבת זה מותר. לפי הטעם של השליחות, מה דווקא מינה מערב שבת ובשבת, סוף סוף יש שליחות לגוי לחומרה. מחמירים חכמים, נראה הדבר כמו שלוחו, ולכן זה אסור. יש טעם שלישי של הרמב״ם. הרמב״ם כותב, הטעם הוא שלא תהיה שבת קלה בעיני הבריות ויבואו לעשותם בעצמם. כמו שאמרתי, כל דבר זול בעיני הבריות. יבוא הגוי יעשה את זה, כל דבר הגוי יעשה את זה. לכן אמרו חכמים אמירה לגוי שיבואו. יש שלושה טעמים שנאמרו בעניין של אמירה לגוי. המלך בית יוסף, אני חושש לטעם של הרמב״ם שלא תהיה שבת קלה בעיני הבריות. לכן אני מעתיק את הסבק ואת המחילתא, שייתכן באמירה לגוי זה איסור דאורייתא, לכן שימו לב, לא תבוא לזלזל באמירה לגוי. מרן אומר, אלא אם כן צריך הדבר, צורך רבה, הפסד מרובה הרבה, אז יהיה מותר להגיד לגוי, באיסור דרבנן, לא באיסור דאורייתא. נכון? כי יש מחילתא שאומר שזה דאורייתא, ככה משמע. אבל לא שמרן פוסק ככה, מרן פוסק שאמירה לגוי דרבנן. זה היה ויכוח ראשון שהיה ביני לבין הרב זילברשטיין, והוא שמע אותי. דבר שני, יש ספר העיתור, אחד מהראשונים. הוא כותב שאמירה לגוי שבות, דרבנן. לכן, עם כל מצווה לא גוזרו חכמים. מה זה נקרא מכל מצווה? לאכול לאור הנר, זה נקרא מכל מצווה. לא עצם האוכל. עצם האוכל, עונג שבת, ודאי זה מצווה. גם לאכול בחושך או לאור הנר, זה נקרא מכל מצווה. ולכן הוא כותב, מי שהיה יושב לאכול בשבת, ונכבה לו הנר. אין חשמל, נכבה לו הנר. יש נר במטבח. רוצה להגיד לגוי, קח את הנר מהמטבח, תביא אותו לפה. נר של שמן. מביאים נר של שמן, השמן זז, ואז הפתילה, עובר השמן לתוך הפתילה, והפתילה נבערת יותר. אז הוא מבעיר בשבת. הוא עושה מלאכה דאורייתא הגוי. מותר להגיד לגוי, לפי דעת ספר העיתור, תביא את הנר מהחדר שמה, תביא אותו לפה, שאני אוכל לאכול לאור הנר. מה יש? תאכל בחושך. לא, רשעים בחושך ידענו, אני לא רוצה לאכול בחושך. זה לא מצווה, אין עונג שבת בזה. גם בדבר כזה, זה נקרא מכל מצווה. ספר העיתור, מובא להלכה ברמה, בסימן רשע ענבר. הוא כותב שלא לסמוך על ספר העיתור תמיד, רק עם צורך גדול. המשנה ברורה, הוא מביא שספר העיתור כמעט סברה יחידה, ולכן גם באשכנזים הוא כותב, למרות שהרמה העתיק את זה ברש ע"ו, אומר המשנה ברורה, לא לסמוך על זה. רק אם יש לך הפסד מיוחד, איזה מקרה מיוחד שיקרה דבר כזה, תסמוך על ספר העיתור.
אבל עליו אחי, לא נסמוך על ספר העיתור. הוא חשב, המשנה ברורה, שספר העיתור הוא סברה יחידה מבחינה בעקבות אותו. יש שבעה ראשונים כמלאכים, בהם הר"ן, חכמי רבונה, רבי ישעיה ביטרני, המאירי, שהם סוברים כמו ספר העיתור. יש שבעה ראשונים כמו ספר העיתור. הוא לא יחידי בדבר ספר העיתור. המשנה ברורה לא ראה את כל הראשונים האלו, חלק מהם לא היה מדפוס גם כן, לא היה לפניו. הוא חשב שזה סברה יחידה, זו לא סברה יחידה. יש שבעה ראשונים כמו ספר העיתור, שאמירה לגוי, אפילו מלאכה דאורייתא, מותר. לכן היום, במקומות באשכנזים, מכירים בזה. יש בשכונת בית וגן רכב שנוסע בשבת, נוסע לאט, יש לו חשמל, שם כתוב גוי של שבת. כמו שעושים אצל חב"ד, יקרא לביאת המשיח, אז גם פה, גוי של שבת, והוא נוסע בשכונה בית וגן, אם יש צריך משהו, עושה לו ככה ביד, עוצר אותו, בוא תכבה לי פה את החשמל, אני לא יכול לרדם. בוא תדליק פה את הגז, אין לי מים חמים. לכן זה הדרך. אפילו מלאכות דאורייתא, עוצרים אותו אשכנזים ומבקשים ממנו. הם סומכים, הספר העיתור, אשכנזים מכירים בזה. צורך מצווה, כמעט כל דבר זה נקרא צורך מצווה. שינה בשבת הענוג, לשתות כוס תה בשבת זה רק כמצווה, עונג שבת, כל דבר זה מצווה. אז הם מכירים בזה אשכנזים הרבה. אנחנו הספרדים, צמודים בדברי מרן השולחן ערוך, ומרן סובר שרק איסור דרבנן מותר להגיד לגוי. איסור דאורייתא, אין מה לעשות, אי אפשר להגיד לגוי. צריך שזה יהיה איסור דרבנן, ואז במקום צורך גדול, הפסד מרובה, אז יהיה מותר. למשל, אדם הולך בחור בשבת, ומוצאים, יש עירוב בעיר, מוצאים מטפחת מהכיס, פתאום נופלו לו שמה כסף, יאללה בכיס, הרבה דולרים, נפלו לו דולרים על הרצפה, זה מוקצה בשבת, מה יכול לעשות? אז הרבה כסף. יש שטרות של 100 דולר, בחוץ לארץ, יש שטרות של 1,000 דולר יש. זה לא הרבה, רק לעשירים יש את זה. הוא קיבל כמה שטרות כאלו, עושה את המטפחת, לא שם להם, נפל כסף. הרבה כסף, כמה עשרות אלפי דולרים. אבל זה הפסד מרובה. מותר להגיד לגוי, תיקח לי את הכסף. זה מוקצה, זה דרבנן. אמירה לגוי דרבנן, זה הפסד מרובה. תלוי, אם הוא יברך, אז גם קצת כסף זה נקרא הפסד מרובה. אבל אם הוא אדם עשיר, צריך שיהיה סכום טוב שיהיה. שטרות של 100 דולר לפחות, שזה יהיה בגדר הפסד. אתה רואה הפסד, מותר להגיד לגוי, זה מוקצה, אבל לשמור עליו. לא לשמור עליו, לקחת כסף יברח לו אחר כך לגוי. לשמור עליו, זה מותר. זה אמירה לגוי שבות, במקום ביסוד רבנן מוקצה, שבות לשבות, במקום מצווה כל מפסד, מותר. כך פוסקים הספרדים. צריך שיהיה גם לרבנן. מרן, זכר צדיק לברכה, אמר בשיעורים שלו בשנים האחרונות, שקרה פעם אצלו מקרה בית כנסת חזון עובדיה ברחוב קינצ'וב. ליל כיפור אחד, התחילו את התפילה, פתאום נהיה קצר, נפל הכפתור, אין חשמל. בא יעקבי, זה אחד הגבאים. קודם כל, מה עושים? יש פה גוי? כן, כן, יש כאן גוי, מישהו שאני מכיר שהוא גוי? לך תגיד לו שנפל החשמל, אנחנו לא יכולים להתפלל, תרמוז לו, שבוא ירים את הכפתור. תרמוז לו, הלך לגוי, התחיל לספר לו, נפל החשמל, אנחנו לא יכולים להתפלל, יום כיפור היום, המסכנים אתם, באמת, איך קרה, מה כזה קרה? כמה שהוא רומז לו, לא מבין, הוא חוזר לרב, אז הרב, אני אומר לו, נפל החשמל, מה לעשות? הרב חושב, טוב, רבותינו אמרו, אמירה לגוי שבות, לא אמרו אמירה לחמור שבות, זה חמור זה, לך תגיד לו מפורש, שבוא ולהדליק את החשמל, הלך, אמר לו מפורש. רבותיי, מה הרב שמח? הרי מרן, תמיד הוא חיזק, קיבלנו אורות מרן, קיבלנו אורות מרן. אם לא היה מרן, זכר צדיק לברכה, אמר לי פעם, רחב יצאו לבא שאול, אם לא היה מרן, היה משתכח תורת מרן השולחן ערוך. הרי כולם עושים או כמו הבן שחן, שזה לא מרן, או כמו אשכנזים. ומרן הוא שנלחם והחזיר עטרה ללפנה בעניין זה, ללכת אחרי אורות מרן. מרן השולחן ערוך פוסק, דווקא איסור דרבנן מותר. חשמל בשבת זה איסור דאורייתא. ככה עלו כל האחרונים.
אם כי לפני 100 שנה היה קצת איזה עיקולי הפישורי, הגאון אמר שם, הרב שבידרון, הסבא של הרב שבידרון שהיה משגיח בישיבת חברון, לפני קרוב ל-100 שנה, היה פוסק חשוב מאוד. הוא כותב בספר שלו, אני מסתפק עם חשמל בשבת, זה דאורייתא, דרבנן, למה? כי במשכן היה אש בחלה, אתה מדליק נייר, והאש שרוף את הנייר, והנייר זה נהיה אפר, אש חמצן, אש אוויר בחוץ. חשמל, אין חמצן. הפטנט בחשמל, שמוציאים את כל החמצן, וזה סגור בזכוכית, ואז כשהנורת חשמל נדלקת, אם היה פעם, לפני כבר, אחרונה עד אחרונה, היה חוט לאט, שהיינו רואים אותו, בתוך, בתוך החשמל. אף פעם הוא לא נהפך, להפר. היה מדליקים, מחבים, מדליקים, מחבים, שנים בגבי שנים, ולא נהיה אפר, איך זה? חוט ברזל דק, מדליקים, נדלק באש, שיהיה אפר. לא יכול להיות אש שתעשה אפר, שתחלה משהו, אלא כן יש אוויר, יש חמצן. בחשמל אין חמצן, סגור. לכן זה לא אש מחלה. במשכן לא היה אש כזו. במשכן היה אש מחלה, אש שורפת. לכן אמר שם, חוקך אני בדעתי לומר, הוא מסתפק בזה. גם הרב טולידאנו, שהיה הרב הראשי של תל אביב, הוא היה תמיד חכם גדול, בסוף ימיו הוא היה שר הדתות. אז המפד"ל פרשו מהממשלה בכל מיני בעיות שהיה להם בבן גוריון, והוא לקח אותו, שיהיה שר הדתות. הוא היה שם תקופה קצרה שר הדתות, ועשה מהפכה. פעם היה אשכנזים מקבלים משכורת של רב עיר, והספרדים מקבלים חצי משכורת. הוא נקרא רב העדה, ככה קראו לו. כשהוא נהיה שר הדתות, לפני למעלה מ-50 שנה, אמר, מה זה האפליה הזו? מה זה? מדינת ישראל, קיבוץ גלויות, כולנו חזרנו ברוך השם לארצנו, פה בארץ ישראל יהיה כזה כזה גזענות, כזה אפליות, מה זה? למה רב אשכנזי משכורת שווה לספרדי חצי משכורת? הוא בתור שר הדתות, דיבר עם בן גוריון, השווה את המשכורת. אמר שבכל עיר יהיו שתי רבנים ראשיים, ושתיהם יהיה אותו משכורת, למה זה מלא וזה חצי? שמה? הוא עשה הרבה רב תודה, הרבה לזכותו. היום אולי לא כולם זוכרים אותו, היה תמיד חכם גדול מאוד. יש לו שו"ת ים הגדול. שם הוא גם הוא כותב, כמו דברי המהרשד"ם, אמר שם, הוא לא ראה את המהרשד"ם. הוא תמיד בדנפשי. במשכן היה אש מחלה, אש שורפת. לא היה אש כמו של החשמל, כמו שכן בנורת הפלורוסנט. אבל כזה לא היה במשכן. אז אולי זה דרבנן, גם למשה מרדכי, גם כן, דן בנושא הזה. לעומת זאת, הגאון אחיעזר אומר, אין אצלי שום ספק, חשמל בשבת זה דאורייתא. הוא היה מהדר, אחיעזר, היה מהדר לברך בורא מורה האש על חשמל. כדי להראות לכולם, אין שום ספק, חשמל בשבת זה דאורייתא. רואים את הוא בדיחותה, אדם שחושב שחשמל בשבת זה לא דאורייתא, אחרי מאג 20 ירבו למעלה, יושבים אותו על כיסא חשמלי ויחברו את זה לחשמל. ויחיל לצעוק, אני נשרף, בתעמך זה לא אש, מה אתה רוצה? בתעמך אנחנו עושים את זה. זה תום דיחותיו, יש בזה רעיון. כל האחרונים, יש שו"ת קרן הדוד, יש שו"ת ערוגת הבוסם, יש הרב משה פיינשטיין, חלקת יעקב ברייש, כל גדולי הדורות האחרונים, כולם כתבו בצורה ברורה ביותר, שאין מקום להסתפק. מה זה משנה? יש מחלה, לא יש מחלה, עם חמצן, בלי חמצן, סוף סוף זה אש, מה אכפת לי? לכן המסקנה היא שחשמל בשבת זה דאורייתא, ברור, אין ספק. גם אלו החילונים, שצערנו הרב, שמחילי שבת בפרהסיה, אם יבואו אחרי מהברסלם בדין שמעלה, אז אולי יבוא מישהו מהרבנים, יגן עליהם זכות, יגיד להם תחסו פחות, זה דרבנן, לא דאורייתא, אולי בשביל זה כתב את זה אמר שם. אבל המסקנה, ברור שזה דאורייתא הדבר הזה. עכשיו, איך הרב שמח על זה להגיד לגוי הזה שהוא חמור, להגיד לו שאני אקח את החשמל? אז זה דאורייתא. אמרה לגוי, גם כבדבר דרבנן אנחנו מתירים. לא מתירים לדבר דאורייתא. אז הרב אמר בשיעורים כמה פעמים שזה מצווה דרבים. מצווה דרבים, צריך אני להקל בזה יותר. מה יעשה הציבור? עכשיו כאן נדרה, כל הסליחות, עונים את הכל בעל פה, אין ברירה, לכן התירו. היה איזה אחד, חכם אחד, למד בכל יעקב, נתן שיעור בשבת בקריאת ספר. אמר להם, מה שחכם, זכר צדיק לברכה, אמר, שמצווה דרבים, שענך, איזה המצאה שלו זה. איפה המציא את זה? אין דבר כזה. ספר העיתור הוא ספרה יחידה. פתח להם משנה ברורה, משהו,
וברן המשנה ברורה שכתוב שזה סברה חידאה, מזכיר בספר העיתור, התקף את הרב בשיעור. בין הציבור היה אברך אחד שלמד אצלנו בחזן עובדיה. הלבריכים בחזן עובדיה אי אפשר לעבוד. הם לומדו טוב את הספרים של הרב. גם האברך הזה, סליחה, למה קודם אומר להם בציבור דברים לא נכונים, סברה חידאה? קודם לא ראה לי ואת חן, שם כתוב מפורש, שבעה ראשונים צריכים ללמוד עד בספר העיתור. הרב מאירי, הר"ן, חכמי רבונה, רבי שחי מיטרני, מה את קודם לסברה יחידה? הוא יאמור. ומה זה הרבה קודם? המצאה של הרב? מה זה המצאה של הרב? הביאו לו כמה פוסקים, חיי אדם, כמה פוסקים שאומרים, שמצווה דרבים שני. גברה ברכות דף מ"ז עמוד ב', לגבי שחי ירדו בצפון העשרה, מצווה דרבים שני. יש מושג בהלכה, דבר שנעשה ברבים. מאידך, בהליכות עולם, הר"ן כותב, שבת חתן. היה פתאום קצר, יושבים, רוצים לאכול, יש להם חמין ממחר, החמין נמצא על הפלטה, כשנהיה קצר, מה יעשו? אז הרב כותב שאסור להגיד לגוי שירים את החשמל בשבת, אסור להגיד לגוי דבר כזה. מה זה שבת חתן? 50 איש, 100 איש, מצווה דרבים, לא משנה כמה, ויש שם רבים בשבת, ורק לא יקד בזה. הוא כותב שאסור, לצורך עונג שבת. זה חמין, זה מסכן, אדם הזה שלו, יהיה לו בושה, שני כל האחים שלו, אין לו מה להכין אותם. כתב הרב הלכות עולם, אסור להגיד לגוי. מבקשים, מה זה שונה מלהדליק את החשמל בליל כנדרי? שם הרב יקל, מצווה לרבים שני. שמח הספר העיתור, אלא פה הרב לא מכיר, התשובה היא פשוטה. מה זה מצווה לרבים שני? כמו מי ששחרר את עבדו וצריכו לעשרה. מצווה נעשית דווקא ברבים. בסעודת מצווה, שבת חתן, רבים עושים אותה, אבל אתה יכול גם ביחיד. זה לא דבר שזה חייב ברבים. תפילת 18, חזרה, קדיש, קריאת התורה, זה מצווה לרבים. עכשיו זכור, זה מצווה לרבים. אתה לא יכול לקרוא ביחידות, צריך לקרוא בעשרה. שחרר את עבדו וצפו לעשרה. זה הפירוש מצווה לרבים שאני. לב קדידרי, זה צריך לומר את זה בציבור, יש קדיש, יש סליחות, יש אגמידות, צריך לומר את זה ברבים, לכן מצווה לרבים שאני. שבת חתן זה לא מצווה לרבים, לכן הרב מסר. אבל אני אמרתי, הרב לא כתב את זה, ואני מוסיף על דברי הרב, הם צריכים לחפש איזה אשכנזי, אשכנזי טוב, כולם טובים, כן? שיסכים לשמוע, זה כוונתי, בוא איתנו לגוי, אתה תגיד לגוי שאני אקח את החשמל. זה שבת חתן, נפל לנו החשמל, היה צדים כאן בשבעה, חזר לבדיה. ליל שבת אחד, בשעה אחת בלילה, היינו יושבים את המדרש, יצאו לתלמידים, בחורים בשבעה, תמיד אני אומר להם, שבתות, תקדישו את זה ללימוד של תשובות, של פוסקים. בשביל כל השבוע, הראש שלכם יהיה בש"ס. תלמדו, מסכת דמות, מסכת טובות, לא מציאה, מה שיודעים בישיבה תלמדו, סדר א', סדר ב', סדר ג', הראש שלכם יהיה בלימוד הש"ס. צריך לדעת לדעת טוב ש"ס עם תוספות. מרן פעם פלט לי, סיפר לי, הוא לא אוהב לספר על עצמו, הרב. יש אנשים, תדבר איתם, תעשה חשבון, 95% מהדיבור שלהם זה על עצמם, 5% על אחר. גם כשמספידים מישהו, מספידים את עצמם. כמה אהב אותי, כמה חיבב אותי, כמה חייך אותי, הכל זה על עצמם. הרי לא היה ככה. היה פעם מסיעת רצון, נסענו באיזה שיעור חוץ לעיר, חזרנו בלילה מאוחר, באחד בלילה חזרנו, אז אבא היה לו את רצון, יספר לי סיפורים על עצמו, מותר, גם מספר לבן שלו. אתה יודע מתי גמרתי ש"ס? לא, מתי? הוא אומר, תשמע, אני בגיל 15 גמרתי ש"ס. אתה יודע עם תוספות? קרא עליי, ודאי, מה חשבת? יש מושג אחר בתוספות? הוא סיפר לי שהיה אחד בשם הרב ירמיה הלוי, אבא של בדל החיים מנשה הלוי, והוא היה נותן לו על כל מסכת 100 לירות, סכום טוב היה נותן לו. והיה מדרבן אותו לסיים מסכתו. הייתי בא אליו כל חודש, סיימתי מסכת, תן לי עוד 100 לירות. מה היה עושה בכסף הזה? היה רץ לחנות ספרים, שתצבר, וקונה ממנו ספרים. ספרים עתיקים, שלא היה אז אפשר להשיג אותם, פתח דביר, יפה ללב, עשו עתיקים, היה קונה את זה בכסף מלא, קונה. וזה דרבן אותי לסיים את הש"ס. בגיל 15, הרב גמר את כל הש"ס. מוסר השכל לבחורים צעירים, איפה יש דבר כזה היום? אולי אם יראו את הש"ס, אבי להבין. ככה, מלמעלה, גורסים, מגרסה בעלמא. זה דבר, יש, ראיתי ספר, אישי משה שטרוג, הוא כותב, אדם שלומד תורה בשטחיות ולא בהבנה, משך הזמן הוא יבוא לדבר על חכמים,
יאמר לזה בחכמים, ידבר על זה, ידבר על זה, כולו למד תורה בעיון. מה הקשר? כל אחד לחשוב מה הקשר. וכך הוא כותב, האדם שדבר על חכמים, האדם שלמד תורה בשטחיות, סופו של דבר, לזה חכמים. דבר על זה, למד פרשת השבוע, יודע להגיד שיחות, יודע להחזיר אנשים בתשובה, אבל לא למד עיון, תוספות, כל הסוגיות ובעיון, בסופו של דבר, ובזה חכמים, לזה בחכמים, זה וזה וזה. זה מדהים, רואים את זה בפועל, רואים את זה אצל הרבה אנשים שלמדו תורה, לא בשטחיות למדו תורה, לא למדו תורה בעיון. אין ערך לזה, צריך שאתה ממד תוספות, מראות עם תוספות, מראות עם עיון ומוד אותה. כשהייתי צעיר, היה לנו איזה אחד החברים שלנו, שהיה מטפס על הכיסאות, היה עולה, היה ספרייה למעלה, היה לוקח ספרי שוטי, חלקת יעקב, עידות משה, היה מעין. לא את כל התשובה, כל הראיות, כל הזה, הוא מבין משהו? רק את הסיפור של הדבר, שמובן ספרים מעניינים, פרד בן עזר. אני קורא את זה, הייתי אומר לו, בוא נלמד חברותה. עכשיו סדר בן, בוא נלמד. לא, אתה לא עושה כמו שאבא שלך. אבא שלך אומר, צריך ללמוד הלכה. מה, צריך ללמוד הלכה? טוב, בסדר, ללמוד הלכה, וככה לומדים הלכה, עכשיו מקפצים בספרי השוטים. אתה בוא נלמד את זה לסוגיה, נלמד, לא שומע לי. הוא גדל, מחיבר כמה ספרים. יש לו שוט שמונה כרכים. ואני אגב על הספר שלו מדי פעם, תאמינו לי, אין תשובה שהוא לא טועה בה. ומה הוא טועה? אין תשובה. מה הוא טועה? בעיקר בסברות. מפרש תמיד, לא נכון. לא הבין דברי השפות, מעקם אותם. אני דיברתי על זה עם הרב בארון, אז אמרתי, נכון, וגם אני הרגשתי את זה. אבל לפי דעתי, לא תמיד חכם. זה חמור נושא ספרים, לא תמיד חכם. הוא יודע הרבה, יודע הרבה. ואני מצעירותי, מצעירותינו, כבר הרגשתי את זה. הוא מעולם לא ישב לימוד עם חברותא, סוגיה כמו שצריך. עם התוספות, עם המאשם, עם פני יהושע, עם שער המלך, עם כל המפרשים, מעולם הוא לא עשה את זה. הכל היה מלמעלה, מלמעלה. אז הוא בקיא. תראו, אצלו יש הרבה סוגריים. כשכותב משהו, יש הרבה סוגריים, הרבה ציונים יש. מה זה שווה הבקיאות שלו? אם הוא דמי מיטה למיטה, תפתח תראה. הוא כותב, חלק כתב פלוני. פתחתי לראות, מה אתה משהו אחר בכלל לגמרי, מה אתה מדמי, לא קרב זה איזה כל הלילה. זה אדם שמגיע את עצמו בלימוד השטחיות. זה אם כל חטאת, לימוד השטחיות. חור ישיבה צריך ללמוד לאט לאט, עיון. לא עליך המלאכה לגמור. אבל בשבת, צריך להדיש את השבת ללימוד הלכה. אי אפשר כל הזמן ללמוד רק גמרות. אדם אחר כך מתחתן, בגיל 22, בעל הבית שלו, כל מיני בעלי תקנים, ואדם בא להגיד לאשתו. אשתו מסתכלת עליו, לקחתי בחור ישיבה, לקחתי עם הארץ, ויש לו פתאום קצר, לא יודע מה לעשות. יש מעשרות, איך עושים מעשר, לא יודע. דברים פשוטים, כלום הוא לא יודע. לכן, לפני שאתה מתחתן, זה לא יפה. נקבל לעצמו ללמוד, ליל שבת, עכשיו חורף עכשיו, חורף הקדוש קוראים לזה בעולם הישיבות. ליל שבת, לילה ארוכה, עדיין לא הולך לישון. כבר חברותא, יישב ללמד, עד שתיים, שלוש בלילה, יישב ללמד. ביום שבת, יום שישי אחרי צהריים, אתה צריך לנצל את הזמן, בסוף השבוע, ללימוד הלכה. יש רבי עומר, חלק א', כמה תשובות. ויש שם תאריך, עשיתי חשבון, תשובות באיסור ויתר. מרן היה בגיל 16, שהוא כתב אותה. פעם שאלתי אותו, אבא, בגיל 16 למדת את הדברים האלו, איסור ויתר, ליחה, בשר וחלב, בישיבות לא יודעים דברים כאלה בישיבות. לא יודעים, גיטיני, במודל, במציאה, מה, מה? איך לא זה עשרת את כל זה? אומר לי הרב, תדע לך, כל הלימוד הזה, זה הלימוד של ליל שבת, ליל שישי, ליל שבת, מוצא שבת, לא היה בשבעה סדרים קבועים, לכן ליל שישי, שבת, מוצא שבת, היה מיועד ללמוד שוטים. גם אצלנו בשבעה הרבה בחורים, ככה הייתי ממליץ להם, ליל שבת, תלמדו, שוטים, חבדה, על הסדר. יביע עומר, מי שותה ברמה גבוהה, יביע עומר על הסדר. זה יכול להקיף הרבה תורה. יש אצלי עברך אחד, שהוא גמר עד החתונה, את כל יביע עומר, אור החיים. עוד לא היה תת, יוד, חת, תת, עוד לא היה, לא משנה, אבל את כל יביע עומר. הוא התחתן וסיימתי את כל יביע עומר, אור החיים. סיימתי. הוא היה מורב לימודיים, נותן שם שיעורים, והציבור מאוד מאוד אוהב אותו, איך לא? הוא בקיא ממש בקיא בפוסקים, בזכות הדבר הזה של ליל שבת. זה חשוב מאוד, ליל שבת, לא לאבד את הלילה הזה סתם ככה. פצח גרעינים, כשהיינו קטנים, כשהאבא רואה אותנו את הבנים, פצחים גרעינים, היה צועק עלינו, לא יכול לסבול לראות אותנו ככה. וזה מאחר שבקלנים זה, מה אתם עושים? היה מפסיק אותנו. זה גורר, זה מאחר שבקלנים. אתה צריך ליל שבת, לפוס לחצור שבת, ללמוד תשובות, עם חברותא, לא לבד. לבד לא מבין טוב, נרדם גם באמצע, חברותא זה דבר אותו. והנה, ליל שבת אחת, אחת בלילה, ניגש אליי התורן של האוכל,
של השיבה שלנו. אני הייתי יושב את המדרש, הוא לוחש לי באוזן, הרב, נכבע הגז, יש חמין גדול של למעלה מאה בחורים, סור גדול, נכבע הגז, מי שפתח את החלון, היה חורף, נכבע הגז. מה יאכלו מחר בבוקר, החמין? יאכלו אותי אחר כך, מה יהיה? הוא בא אליי, נו, מה צריך לעשות? חשבתי מדעתי, אני מדרג למטה. יש פה איזה גוי, מתחולים עלי, ליד הישיבה שלנו, יש שם איזה גוי. איך אשכנזי אחד? תגיד לאשכנזי שיבוא איתך לגוי, ואשכנזי יגיד לגוי שידליק את הגז. הרי אשכנזי מקילים, אפילו מלאכה דאורייתא, כמו ספר העיטור. ואנחנו לא מקילים לזה. רק מצווה דרבים אנחנו מקילים. חמין לאכול בשבת בישיבה זה לא נקרא מצווה דרבים. כל אחד אוכל לבד. זה לא שייך בזה מצווה דרבים. מצווה דרבים שייך לקדיש, קדושה, תפילה, זה מצווה דרבים. אז אמרתי, הכל מותר לו. כמו שמותר לו, סליחה, לאשכנזי מותר לו. יגיד לגוי, ואז יעשה את זה. הוא ירד למטה, התורן הזה, אחרי 5 דקות וחוזר. והרב, הם לא רוצים, נפגעו ממני. ודאי, איך הם יפגעו. אבל שבאת מחשיב אותנו, מה אתה עושה? לא תחפש איזה אמריקאי אחד. אמריקאי תמימי, בסדר, תחפש את זה. וככה עשה. ירד למטה, חיכה בחוף רמיהו, הוא ראה איזה כמה אמריקאים, סליחה, יש פה ישיבה, נכבה לנו הגז. לכן מותר להגיד לגוי. ואמרתי לך להגיד, לא סתם, לא תגידו לגוי. יפגעו בצדק. שיסבו להם, לכם זה מותר. זה סורי כמו דעת הרמה, ואשכנזים יוצאים ביד רמה. לנו זה אסור, בואו תגידו לגוי. הלכו איתו. אמרו לגוי, הגוי הגיע לישיבה, הבחורים כולם התאספו, חדר האוכל, הוא שואל את הבחורים, גבוה או נמוך? אגב, אמרתי להם, לנו אסור להגיד שום דבר. אשכנזי כבר הלך, מה נעשה? אז שום דבר לא להגיד. אז הוא הדליק את הגז, גבוה. הדליק גבוה, אחד הבחורים עשה איזו הנחה, וואי. יסרק מחר, הוא הבין מיד, עשה את זה נמוך, עשה את זה. ולמחרת כל הבחורים כולם אכלו חמין חם בזכות הפתרון הזה. גם שבת חתן, הרב הליכות עולם לא כותב את זה, הוא רק כותב שאסור להגיד לגוי שיגיד את החשמל. ודאי, ככה הלכה כמו שהסברתי את זה עכשיו. אבל אשכנזי שיגיד לגוי, הרב לא נחת לזה. הנה חינמי, זה מותר. מה הראיה שלי? זה מה שהתכוונתי להגיד לרב זיר בשתי. שהוא יגיד לגוי, שיתפוס את הקוף, שאמרו לעשות צדה בשבת, שהוא יגיד לגוי. מאיפה הסמך שלי? ברק בסימן רסמך ג' בסוף הסימן, סעיף אחרון, סעיף י"ד. ברק כותב, מי שקיבל עליו שבת, קיבל עוד יום. ורוצה להגיד לחברו שיעשה מנחה בשבילו, היום השקיעה בשעה 6:02, בשבת יהיה, 6:02 השקיעה, הוא קיבל שבת בשעה 5. בדרך כלל, שעה קודם, זה ודאי כבר נקרא פלג המנחה, פחות או יותר, יכול לקבל שבת. אתה לא יכול לקבל שבת בשעה 2:00, 1:00, זה לא מועיל. אפילו אם קיבל, זה לא מועיל. צריך שיהיה פלג המנחה. יש בזה מחלוקת בין הספרדים לאשכנזים בדין הזה. לפי האשכנזים, פלג המנחה זה שעה ורבע קודם השקיעה. אם השקיעה ב6:02, שעה ורבע בשעות זמניות, קודם השקיעה, זה פלג המנחה. לפי דעת מרן השולחן ערוך, זה שעה ורבע קודם הלילה. מה זה הלילה? צאת הכוכבים. לא 6:02, 6:20 בערך. זה צאת הכוכבים. שעה ורבע, זאת אומרת, זה יותר מאוחר. יש איזה אחד, חכם אחד, באופקים, הוציא לוח שנה. הוא כבר, כן, החכם הזה כבר נפטר, נהרג. אבל הבן שלו, הוא ממשיך אחריו, מוציא כל שנה לוח שנה. אני פעם שלחתי להם הערה, לא התחשבו בהערה שלי. לא התחשבו בזה. הם עושים לוח שנה, יש שם זמני השקיעה, פלג המנחה, הכל. הם קודמים פלג המנחה, שעה ורבע ושעות זמניות קודם השקיעה. לפי דעת הרמה, הם אשכנזים. איפה הלוח שלהם מתפרסם? כמה אשכנזים באופקים? הם רובם ספרדים. הלוח שלהם מתפרסם בכל אזור הנגב. נתיבות, אופקים, ירוחם. אדם שינהג לפי הלוח שלהם וידליק נרות בשעה שהם כותבים, הוא יעשה ברכה לבטלה. מי שיתפלל ערבית בשעה כזו, לא יצא את החובה. זה פעם שיתפלל ערבית ופעם שיתפלל ערבית. למה? כי זה לא פלג המנחה לפי דעת מרן. לפי דעת מרן, פלג המנחה זה שעה ורבע מצאת הכוכבים, ולא מהשקיעה. אדם לא הגיע פלג המנחה, מה אתה מתפלל עכשיו ערבית? פעם שלחתי להם מכתב לפני שנים. אתם מכשלים את הרבים, אתם עושים זכות הרבים, מדפיסים לוח שנה, תכתבו, לאשכנזים ככה, לספרדים ככה, או תחמירו, גם לאשכנזים תחמירו, תראו כמו דעת מרן, למה אתם מכשלים את הרבים? והתייחסו. אולי אחר כך,
כמו שהיום הרבה באים לקבר, מבקשים סליחה אחר כך, למרן, אחר כך התחרטו, מבקשים סליחה אחר כך. למה? מכשלים את האדמים. למה לא שומעים? קבל האמת עם מי שאמרו. לא, מתעקשים. טוב, אדם שקיבל מנחה, שבת, בפלג המנחה. כמו שאמרתי לכם, בערך שעה לפני השקיעה, זה ודאי פלג המנחה, כי יש שעות זמניות, זה פלג המנחה. חמש, קיבל שבת. טוב, נזכר שהפלטה לא מחוברת. אשתו, קסלני, עדיין לא קיבלה שבת. יש לה עדיין עשה שפונג'ה עדיין. אני אגש אליה, גברת, אני קיבלתי שבת. הפלטה לא מחוברת. הבוילר דלוק, בבקשה, תחייבי את הבוילר, תחברי את הפלטה. אתה קיבלת שבת, איך אתה אומר לי את זה? שחל ארוך, פרד כותב, מי שקיבל עליו שבת דיבר עוד יום, מותר להגיד לחברו שלא קיבל עדיין שבת, תעשה מלאכה. והוא שכמובן לא שקעה שמש, כמובן, עדיין יום. מותר להגיד לחבר שלו. יש לזה שני טעמים, למה זה מותר. יש טעם אחד שבידו היה לא לקבל שבת. הוא היה רוצה? אז הוא קיבל שבת רבע שעה לפני השקיעה, מספיק, גם בירושלים. גם פה מפרסמים בלוחות השנה, וגם ברד מפרסמים, שמנהג ירושלים להדליק את הנרות, קיבל שבת 40 דקות קודם השקיעה. ככה מפרסמים בכל הלוחות. זה לא נכון. אין מנהג ירושלים כזה. זה המציא את זה הרב טיקוצ'ינסקי עליו השלום, לפני 80-90 שנה, הוא המציא את זה, הוא הפך את זה מנהג ירושלים. והאשכנזים מאוחדים מאוד, פעם, מאוחדים מאוד, ושמעו לו, כל הכלים כולם עשו מה שהוא אמר, נהיה תחת מנהג ירושלים. ואנחנו הספרדים, דבר כזה מעולם לא נהג. וסיפרתי פעם באיזה מקום, לפני שנים, 25 שנה בערך, קיבלתי טלפון, אני מרים את הטלפון, הוא אומר לי, מדבר שלמה זלמן אויבך, לא אומר לי הרב. זאת אומרת, מי? חוזר, שלמה זלמן אויבך. אומר לי, הרב אויבך? הוא אומר לי, כן. איזה ענבה. נשמע שכבודו, יש לו זמן, לקפוץ אליי, אתה שיכול, יש עם מה לדבר איתך. שמחה רבה, אני אבוא עכשיו, אפשר עכשיו? וכן, לקחתי מונית, נסעתי לרב אויבך לבית שלו. כן, מה הרב רוצה? הם הביאו לי פה מודעות, שאני אכתוב על המודעה, ועד למשמרת השבת. רוצים לעשות חרם. איך כתבת בספר שלך, יקות יוסף, שזמן הדלקת הנרות זה 20 דקות, רבע שעה לפני השקיעה? איך אתה עוקב בנגיע ירושלים? באו להחתים אותי, עשו מודעות בכל ירושלים. אמרתי להם, אני לא חותם עד שאני אשאל את כבודו. למה כבודו כתב? וכבודו ידע, אם תשכנע אותי, הנה מותיו, אם לא, אני חותם. אותו גוגל פני איש. כל הכבוד, שככה הכל קרה לי, ושאל. אמרתי לו הרב, מה שכתוב בנגיע ירושלים, זה אשכנזים. הרב טיקוצ'ינסקי המציא את זה. כבודו, יש לו כף החיים? לא יודע מכיר כף החיים. אשכנזים קוראים לזה כיף החיים, קוראים לזה, כן? יש כבודו כיף החיים? כן, הבין עם יד, חלק ד' תחתי הראתי לו, כבודו רואים? בסימן 10 ג' כותב שמנהג ירושלים להדליק 20 דקות, רבע שעה לפני השקיעה. נו, כיף החיים היה בירושלים. כבודו הכיר אותו, בכאב, ודאי, ודאי. כבודו הכיר את הרב עזרתיה, ראש ישיבת תורת יוסף, ועדי, ועדי, היה גדול אדום, הרב עזרתיה. הוא היה אומר לאשתו, רוצה להתפלל מנחה 20 דקות לפני השקיעה, כשיוצא לפלא מנחה, אומר לי אשתו, תדליקי עכשיו נרות. הנה, זה הרב עזרתיה, גדול הדור, ככה היה עושה. לא ידעתי את זה. ככה, אני לא חותם. ולא חתם על המכתב. אין דבר כזה שמנהג ירושלים, שמדליקים נרות 20 דקות לפני השקיעה, 40 דקות. בפרט בחורף, בקיץ אתה יכול להחמיר. בחורף, עוד מעט חנוכה, שעה 4:30, חמישה לארבע כבר צריך להדליק נרות. השעה לא הספיקה, השעה עובדת. מביאה פרנסה לבית. לא הספיקה לעשות שום דבר, כבר שבת, כבר זה, והבעל צועק עליה, את עצלנית, את עצלנית, נהיה ביניהם מריבות, שלום בית, מה זה הדלקת נרות? ששלום בית הדלקת נרות, ונהיה מזה מחלוקת. לכן לא צריך להקפיא בדבר הזה. אין דבר כזה אצל מנהג ירושלים. גם אצל אשכנזים, זה רק הרב טיקוצ'ינסקי המציא את זה. לפניו לא היה דבר כזה. יש לי מכתב, קיבלתי מכתב עתיק מהרב דושינסקי, שהיה רבת החרדית. למשל הוא כותב מפורש שאין דבר כזה לפני השקיעה 40 דקות, רבע שעה עשרה דקות לפני השקיעה, גם אשכנזים ככה היו נוהגים. רק הוא המציא את זה, הם קיבלו את הדברים האלו, והשימו את האמת, לא יודעים את כל הסברות. אחרי תדעו, הדלקת הנרות, קבלת שבת בדרך כלל, זה 20 דקות, רבע שעה, אפילו 10 דקות לפני השקיעה, זה הכל. אבל לא לעבור את זה יותר, כי אי אפשר לצמצם. יש השקיעה, מקומות גבוהים, מקומות מישור, ערים, נכסים, קשה לצמצם. המקסימום שאפשר להקל 10 דקות לפני השקיעה. אבל זה הזמן, לא צריך אותו למידה. מי שקיבל שבת דיבר עוד יום,
יש שני טעמים. טעם אחד יש שיכול להגיד לחברו, בידו היה לא לקבל שבת. אם הוא רוצה, יחכה עד 5:50, ואז יקבל שבת, בידו היה. עכשיו הוא קיבל שבת, יכול להגיד לחברו שתעשה מלאכה. זה טעם אחד. טעם שני, אמירה לגוי מצינו בש"ס. שמענו. אמירה לישראל, לא שמענו. ולכן, רבותינו לא עשו, אין לך מה שעשו רבותינו בש"ס, בתלמוד. מה עשו? עשו אמירה לגוי. אמירה לישראל לא עשו. זה שני טעמים. יש הבדל מינה בשני הטעמים, במקרה שלנו. שספרדי רוצה להגיד לאשכנזי שיעשה מלאכה בשבילו, מה שמותר לו. אם מותר הוא עשו. לפי הטעם שבידו, פה זה לא בידו. בשבילנו אשכנזי נשאר אשכנזי. בשבילנו ספרדי נשאר ספרדי, בהלכות אני מדבר. אפילו ללכת למקווה, ויצבור, ועשה מה שיעשה. הוא נשאר ספרדי, אותו שתורת אימך. צריך להשיב כמו דעת תורה לשולחן ערוך. אבל מה זה בידו? פה לא היה בידו. לכן הפוך, אשכנזי, כמו דעת הרמה. לא שמענו אף פעם שאשכנזי יעשה כמו דעת מרן כל ההלכות. חוץ מבעלי תשובה. כל האנשים הולכים בדרך שלהם כדעת הרמה. אז לכן זה לא בידו. לא בידו, לא יכול להגיד לך. לאשכנזי יגיד לספרדי, או הפוך. לפי הטעם השני, אמירה לגוי שמענו, אמירה לישראל לא שמענו, לפי הטעם הזה, גם כאן, אמירה לגוי שמענו, אמירה לאשכנזי שמענו, זה לא שמענו את האיסור הזה. ולכן מותר להגיד, יש בזה עיתונאי פשורי, איזה טעם העיקרי. כמו הטעם הראשון, אני לא רוצה להאריך, כבר השעה מאוחרת, יש, אומרים, הטעם העיקרי זה בידו, יש טעם העיקרי זה אמירה לגוי שמענו, יש הרבה דיונים בזה, דווקא מינה, גם לגבי יום טוב שני של גליות, שהחוצניקים באים פה לארץ. ורוצים להגיד, להגיד לישראל, שהוא גר בישראל, תדליק את החשמל. בשבילו זה אסור. הוא אומר לישראל שבשבילו זה מותר. אם זה בידו, או טעם של אמירה לגוי שמענו, אמרה לישראל לא שמענו, וזה עוד דווקא מילה בכמה דוגמאות. למעשה, תפסים את הטעם העיקרי, אמירה לגוי שמענו. אמירה לישראל לא שמענו. זה הטעם העיקרי. ולכן, אני אומר את זה בקיצור, מותר להגיד לאשכנזים, תלך לגוי, תגיד לגוי שהדליק את החשמל. אם זה שבת חתן, קודם מה שצריך, אשכנזים הרי מכילים, אפילו מלאכה דאורייתא, ובלבד שיהיה צורך מצווה. כמו שאמרתי, כמעט כל דבר צורך מצווה. מותר להגיד אשכנזי שיגיד לגוי שהגוי יעשה את זה אפילו מלאכה דאורייתא. גם הפוך, אנחנו עושים כוס קפה בספרדים באופן אחר, מה שעושים באשכנזים, בשבת. לפי אשכנזים, מחמירים בבישול אחר כליה. הקפה הוא קלוי, לא קפה נמס. קפה נמס, אין לזה בין הספרדים והאשכנזים בזה. מותר לפתוח את הברז של המים החמים, נשאר לו קפה נמס ולעבר, גם באשכנזים. אבל קפה קלוי, קפה טורקי שחור, לנו הספרדים, מותר לפתוח את הברז של המים החמים ישר על הקפה ולעבר את הקפה, מותר. אין בישול אחר כליה, אחר צלייה, אחר אפייה. מרן בשולחן ערוך בסימן ש"ח, סעיף A. מרן הביא יש מי שאומר ויש מתירים. הלכה כי יש מטרה, ככה פוסק לנו מרן הרבה מחמיר, דווקא בכלי שני. לכן, מה עושים האשכנזים? קודם כל שולחים את המים, ועל המים שמים את הקפה, שאז זה נהיה כלי שני. זה יוצא לא טעים. תנסו תראו, לא טעים. כשיש קפה בכוס, פותחים את המים, ישר על הקפה, מערבים את זה, זה יוצא קפה חזק, וזה אדם מורה את האדם. יכול ללמוד כמה שעות, יכול ללמוד בלילה בגלל הקפה הזה. יעשה הפוך, קפה חלש. הוא רוצה להגיד, אשכנזי רוצה קפה טוב, רוצה לישון טוב, ללמוד טוב. אבל הספרדי, תעשה לי קפה, כמו שאתם רגילים לעשות. מותר לעשות? כן, מותר. שהספרדי יעשה קפה לאשכנזי, ייהנה, וגם מה שמותר להם. מרק, למשל. לנו הספרדים, מרק פושר, אסור להחזיר אותו על הפלטה. לאשכנזי, אם זה פושר, כחום של הרוק, ממש כמעט קר. לפי אשכנזים, מותר להחזיר את זה על הפלטה. ספרדים, מותר להגיד לאשכנזים, תשמע, לך זה מותר, לנו זה אסור. ואז תיקח את המרק, שים את זה בחמם על פלטה, כדי שנוכל לחמם את זה, יוכל לאכול. חבר'ה, זה הדרך. אדם צריך לדעת כל הפרטים, מה מותר לזה, מה אסור לזה, כדי שלפעמים נוכל להשתמש בדבר הזה. אני אסיים בסיפור אחד קטן. לפני כמה שנים הייתי במונסי, באמריקה. הייתי שם בשיעור, היה ציבור גדול מאוד, שבת. בין הציבור היה שם איזה כושי אחד, ישב בפינה, אני גומר את השיעור ואני יוצא, קופץ הכושי, מתקרב אליי ככה מהר, עם מחלה פחדתי.
מה רוצה מן הקושי הזה? זה כמו אובמה, מה רוצה מן? אבל הוא מוכן לדבר בעברית. סליחה כבוד הרב, כבודו כותב בקוד יוסף, אז כבר נגעתי, בסדר, יודע הקוד יוסף. כבודו כותב בקוד יוסף, כל הלכה שנייה, ספרדים ככה, אשכנזים ככה. הרב, כשאני התגיירתי, לא אמרו לי שיש שתי תורות לעם ישראל, תורה לספרדים, תורה לאשכנזים. יש תורה אחת לעם ישראל. מה זה כל כבודו כותב בקוד יוסף? ספרדים ואשכנזים. דבר ככה בכאב, אני לא יוצא, אתה בוא, בוא תלווה אותי. ודרך אני אסביר לך, מזל שלי שהיה שלג בחוץ, היה גובה הרבה, והלכתי לאט לאט, צריך זמן להסביר לו כל דברים אלו. הוא נראה מסכת שבת דף ק"ל, מסכת חולין, ק"ט, וכמה מגמרות הבאתי לו, ודרך הסברתי לו איפה זה יצא. שלנו מרא דאתרא זה השולחן ערוך, לאשכנזים מרא דאתרא זה היה הרמה, כל אחד כמו רבותיו. אז הרם, ככה נגזר עלינו, שיהיה ככה ספרדים ככה, אשכנזים ככה, ככה נגזר עלינו. ראיתי שהוא מצטער, מה אתה רואה מצטער? כל זה זמני, עד שלא משיח צדקנו. יבוא משיח צדקנו, נתקיים בנו, ויעשו כולם אגודה אחת, כולם כמו דעת מרן יעשו, לא משיח צדקנו. בינתיים, אין מה לעשות, נמצאים בגלות, אשכנזים כמו דעת הרמה. האמת, אני נפגש עם כמה מהשלטון, שרים, ראשי ממשלות, שאני נפגש איתם, שאנחנו מדברים על הדברים האלו, למה צריך שתי רבנים ראשיים? למה צריך? יש נשיא אחד, ראש ממשלה אחד. אולי חבל שיש, כן? אבל יש אחד, למה צריך שתי רבנים, שתי רבנים ראשיים? מספיק, שיהיה רב ראשי אחד. שואלים אותי. אני גם דיברתי על זה עם נתניהו, ראש הממשלה. הוא אמר שרוצה לעשות חוק, שיהיה רב ראשי אחד. הבית היהודי, רוצים שיהיה רב ראשי אחד. אז אני דיברתי איתו על זה. אתם רוצים שיהיה רב ראשי אחד? קודם כל תבינו מה זה רב ראשי. רב ראשי זה מנהיג רוחני, מדריך הלכות לציבור. זה לא רק להופיע ביום הזיכרון, ביום העצמאות וכל מיני טקסים, אבל לא. לא רק זה, יש עיקר התפקיד של רב ראשי ללמד תורה לעם, לענות בתשובות. כמה מכתבים מגיעים אלינו בלשכה של הרבנות הראשית, מכתבים שונות בהלכה. אני כתבתי בשנה שאני נמצא ברבנות, שנה וחודשיים, כתבתי למעלה מ-2,000 מכתבים, מכתבים שונות בהלכה. מכל העולם פונים, כל העולם. הרב, מה הדין בזה? ואיך הציבור פה ינהג? ינהג ככה או ינהג ככה? מה שאני אומר להם, הרבה אנשים, כבר בחוץ לארץ, ככה אמר, הצ'יף רבי, ככה אמר הרב הראשי, אמרנו, מקבלים את זה. עכשיו, הספרדים, יש להם הלכות שלהם, ואשכנזים הלכות שלהם. אני חשבתי שעה שאתם מה להסביר להם, לראש הממשלה, שיש את ההבדלים האלו. למה? כי אנחנו שונות המרא דאתרא שלנו, הרב שלנו זה השולחן ערוך, זה רבן יוסף קארו, והרמה, קצת קשה להסביר להם את זה, מי שלא שומע תורה מצלו, לא מבין את זה. אבל לאט לאט, להסביר לאט לאט. אחרי צריך שני רבנים. כי המציאות היא שהאשכנזים לא בקיאים בהלכות שלנו. אצלנו הספרדים לא כולם בקיאים בהלכות של האשכנזים. בפרט המנהגים שלהם, הם לא בקיאים. יש כתוב מיני מנהגים, מין עלייה ולוד, דברים אחרים, הם לא בקיאים בהם. צריך שיש שתי רבנים. זה ינהיג את העדה שלו, האשכנזים, זה העדה שלו. שמע אותי ראש הממשלה, אבל לא הייתי שלא משתכנע מספיק. מה אכפת לו בהלכות? רוצה לראות משהו. כבודו יודע שרב ראשי ספרדי, ראשון לציון, זה 380 שנה? מה פתאום? מה זה? היה בעשות זאת רבנות, 90 שנה. טוב, לא. היה, תמיד היה ראשי אחד פה בארץ ישראל. היה ראשון לציון הראשון, הרב משה גלנטי, הרב המגן, 380 שנה. הוא היה הרב המגיע של ספר שו"ת הלקט של יעקב חגיז. אחריו היה מהרב בן חביב, ואחריו היה זה, ואחריו היה זה, החקר לב, הישא ברכה. אמרתי לו מרן, זכר צדיק לברכה, הוא נבחר בגיל 52, לראשון לציון 52. 52 ראשון לציון עד מרן. טוב, זה דבר עתיק. הרב אשכנזי, הרב קוק, עליו השלום, הוא בא לפה לפני 90 שנה, ואמר לראשון לציון לרב יעקב מאיר, שהיה על ביתן, אמר לו, אני רוצה להקים רבנות של רבנים ראשיים, שיש שתי רבנים. הוא היה יכול להגיד לו לא, אני פה רב ראשי כבר 380 שנה, זה המסורת שלנו. הוא לא היה ענב וויתר, אני מוכן. חצי במשרה שלי יהיה לך. ויתר. אז הרבנות הראשית הקימו את זה המדינה. אתם יכולים לבטל, אמרתי לנתניהו, מה שאתם הקמתם. אתם הקמתם את רב אשכנזי, תבטלו את זה, בבקשה. שלנו אתם לא עשיתם את זה. זה קרוב ל-400 שנה שלנו, מה אתה רוצה? הוא השתכנע. נכון, אני לא ידעתי ככה זה. זה היה בחידוש, הוא לא ידע שרב ראשי ספרדי זה 380 שנה, הוא לא ידע את זה. הוא קרא למזכיר הממשלה מיד, תשמע, קח את החוק של הבית היהודי, קח אותו, תקבור אותו למטה, במגירה למטה, שלא יעלה להצבעה השלישית. הלוואי, הוא הבטיח,
אדם מבטיח לקיים, אבל מי יקיים מה שיבטיח הזה? לכן צריך שיש שני רבנים, בגלל הדבר הזה. אני הייתי איזה בית אבל בקטמון, אצל אחד מראשי השלטון, ראשי הבית היהודי. הוא אשכנזי, והוא מוליך את החוק הזה. אחרי שפנינו למחר מעביד, אמרנו קדיש. הייתי אני בתוך שנה למרן אבא, גם אני אמרתי קדיש. היה בלגן. על ישראל היה בלגן, חייכון ומכון היה בלגן, יש למה רבה. אז כן, הוא אומר קדיש, לפעמים הנוסח שלו, אשכנזי. אני כבר הנוסח שלי, היה בלגן. אמר הקדיש, ניגשתי לאותו אחד, שהוא היה אבא, אחד מהראשים שלהם. אמרתי, אתה רואה שאני מצליח שלהם עולים ראשיים? אתה מבין למה? לך יש מנהגים שלך, יש מנהגים שלך, כל אחד עם מנהג שלו. עדר, עדר ודאי לשקול, עד שבוא משיח צדקנו. יהיה רצון שיבוא על גאולה שלמה, יתקיים בנו, ויעשו כולם בגאולה אחת, וברב אמינו, אמן ואמין. מי שברך המותן הקדושים, בוא נשחק לעצור משה רבי בן שלמה, הוא יברך וישמור ויגדל כל הקהל הקדוש הזה, מהם ובניהם, שהם כל השנים, ובכללם את כבוד נשיא בית הכנסת, מר מנחם השם יזכרו לברכה, וגם את כבוד הרב פנחסי, שהוא מארגן את ישיבת הרדב"נים, וכדי עלמא יברך אתכם, יזכה אתכם, כל אשר תפנו, תזכירו את הצליחה באותו דברה, תזכה כולנו לגאולה שלמה, תזכו לגאולה שלמה, תזכו לגאולה שלמה, אמן ואמן.